משבוע לשבוע אתה נהיה יותר צעיר בעשר שנים. ואת הנן אל אדוני. בעת ההיא לאמור. אני קצת צרוד מתשעה באב, מה לעשות? תגביע את זה קצת, עוד קצת. יופי, למדת את המקצוע. יופי. זהו? ואת חנן, אומרים רבותינו, 515, 515 תפילות התפלל משה, ולא נענה. ואם היה מוסיף עוד תפילה, היה נענה. לכן אמר לו, ויאמר אדוני אליי, רב לך, אל תוסף לדבר אליי עוד בדבר הזה. ולמה? למה ככה? פשוט מאוד. הסיבה היא בגללנו, זה מה שהיה אתמול. טבלנו על חורבן את המקדש, הוא נחרב כדי לכפר עלינו. משה רבנו לא נכנס לארץ, כי אם היה נכנס, גלוי ידוע לפניו שעתידים לחטאו. למה ברגע, תקבע קצת, ברגע שחטאו בעגל, נגזר, ירדו ממדרגתם, ויצר הרע שלט עליהם, ירצו או לא ירצו. וזו הסיבה, רבותיי, אז אם ככה תגידו לי, אז מה יעשה האדם שהוא חוטא? אבון ראשון, נזרחו מוחל. ראינו אומרים בסליחות, מעביר ראשון ראשון. ועוד יותר, בזוהר כותב, וגם הברבנל ראיתי, כתב זה. הבאנו את זה בסליחות, בספר של הסליחות, איך קוראים לו? תרחם ציון. שם, הבאתי בשם מפרשים, כמה שיטות. שלוש פעמים, שלוש עבירות ראשונות, נוזכו מוחק. אחד כנגד נפש, אחד כנגד רוח, אחד כנגד נשמה. חטא, עוון ופשע. למה? האדם מהבריאה שלו, היצירה שלו, היא גשמית ועכורה ונוטה לחטוא. זה המזל שלנו. אבל חטאת, אומר הקדוש ברוך הוא, תבוא אליי, תחזור בך, אני מוחק הכל. נושא עוון ופשע וחטאה ונקה. וגם הגמרא אומרת, מה זה השם, השם? צריך להפסיק. אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. אני השם שהייתי לפני שחטאת. אני אותו השם. אחרי שביקשת סליחה, אני לא זוכר לך כלום. זה לא כמו בשר ודם. ששניים, אחד רצה לרצוח את השני, הלשין עליו, הכניס אותו לכלא, מה לא עשה לו? אחר כך בא, מפצה אותו, מבקש סליחה. סליחה, סליחה, אבל כל הזמן בלב, זוכר, עשה לי ככה, צער אותי, כמה שנים עשה לי כך, מה עשה לי, ביזה אותי, לא יכול לסלוח. אבל הקדוש ברוך הוא לא כך. כמה הוא רחום, כמה הוא חנון, כמה רב חסד. זאת אומרת, לא רק שנותן חסד בכמויות, אלא בכמה פעמים. הבן אדם מקבל חסד ומורד. אחר כך חוזר בחזרה עוד הפעם, עוד הפעם מקבל אותו. אבל לא שעל מנת כן יעשה. אם הוא עושה ככה, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אומר חטא ואשוב, חטא ואשוב, חטא ויום הכיפורים מכפר, אין יום הכיפורים מכפר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו, יש בנו חומר, יצר לב האדם רע מנעוריו.
עכשיו, כשבאו להיכנס לארץ, ידע הקדוש ברוך הוא, יודע תעלומות, שיחטאו. יחטאו, עכשיו תהיה בעיה. למה? תדעו שאין בעולם כמו משה רבנו. תראו במה אנחנו שונים מכל אומות העולם, ממח שמם. הם עושים את הנביא שלהם אלוהים. מאהילים אותו, זה נקרא. אנחנו לא. משה היה חי 120 שנה, נפטר עלה. אבל, יש אבל אחד גדול, הוא בכלל לא דומה לשום בשר ודם, לשום ילוד אישה. לכן הוא זכה לעלות למרום, והוא זכה לנצח את המלאכים, וזכה הכל לעשות ולנצח, ולהביא לנו את התורה. והנהיג אותנו פה. זה משה רבנו. אם כן, אם הוא היה פה, בוא לכאן חכם. תבוא הנה. לא, אני רוצה לראות פנה. יש שם כיסא יותר נוח, בסדר. תנוח. השם ישמרכם. תזכו כולכם לבוא כל שבוע, בבריאות, בשמחה, בנחת, בשלווה, ונהיה תמיד יחד, לאורך ימים ושנים. אתם לא יודעים איזה תענוג יש לי ביום רביעי, רק אני נזכר שאני צריך בערב להיות פה. אני מתמלא שמחה. והיום היה לי מאוד קשה, הייתי באמצע לכתוב איזה חידושים, ומצאתי חידושים מאוד דחופים, שזה גם קצת איחרתי. קמתי בכוח, ובאתי לפה בשמחה. אני שמח לראות אתכם. אחרי כל מה שעברנו, ברוך השם. תודה לאל, תודה, תודה, תודה. אז אני חוזר לזה. תדעו, למה אני אומר לכם את כל זה? כי אנחנו נהיה יחד בגן עדן, תזכרו. אנחנו נשב שם יחד. כשיבוא משיח, לא צריכים למות. לא מתים. יהיה לנו כנפיים, עולים לגן עדן, נשב שם נלמד, אז נהיה קבוצה יחד. הקבוצה של חולון, סודאי. גם אלה שהיום לא הגיעו, לא נורא, אז קרה או קורה שבן אדם מפספס. מה קרה? לא צריך. כל שכן אלה שמסייעים, מחזיקים ותומכים, דואגים לתאורה, למזגנים, הגבאים, כל היתר, כולם, נכון? בראשם זה שמביא את התרבוקה. כן. לא שוכח אותך. אתה יודע, שהייתי בתל השומר, כל הזמן הייתי חושב עליך ומתגעגע עליך. כן. על כולם, אבל עליך במיוחד. טוב, בואו נחזור. בואו נחזור לעניין. עכשיו, משה רבנו, מה הבעיה? כל דבר שהוא בונה או עושה, לא נחרב. גמרא מביאה מסכת סוטה דף ט. מאי דכתיב לישרים לבתים, לא? זה משה ודוד שלא שלטו אויבים במעשה ידיהם. נתניה, משנבנה בית המקדש, עד שנבנה, אז היה המשכן, נדד המשכן, היה בנוב, היה בשילו, היה במדבר היה 40 שנה, אבל אחרי זה די לא היה צריך את המשכן, הכלים כן, אבל כל המשכן, האוהלים, המכסים, 11 יראות עזים, כל מה שכתוב בתורה, והקרשים, הקרסים, האדנים, מה עם זה? נגנז מתחת מחילות של אחד, הכל שלם. כשיבוא משיח, מוציא את הכל, מרכיב את זה. ככה שנראה, יהיה לנו תצוגה. להבין את התורה, מה כתוב בתורה? מה זה מעשה רוקם? מה זה מעשה חושב? כל הבגדים של הכהנים, הרי הוא בפקודתו, בצלאל, אורי בן חור, הם כולם עשו את כל זה כאשר ציווה השם את משה. אז הכל יהיה, בפרט אחרי שישראל, עם ישראל, בכה וישב לארץ, והתאבל בתשעה באב,
תדעו, לא הולך לחינם. שום דבר, שום דמעה, שום צער. וצעם, כמה זה קשה. נדבקה לשון לחיך. האדם היה חלש, רופף. כמה ימים לוקח להתאושש מהתענית. כל המתאבן על ירושלים זוכה ורואה בנחמתה. שנאמר, סיסו את ירושלים, כל אוהביה. סיסו איתה מסוס, שמחו את ירושלים כל אוהביה. סיסו איתה מסוס, כל המתאבלים עליה. אז זה בעזרת השם. עכשיו יש לנו 7 פרשיות של נחמות. גמרא אומרת בירושלמי, תלה דפורענותה, שב דנחמתה, 7 נחמות, ועוד 2 של תשובה. זה אחרי זה סוכות. טוב. ואז עושים בסוכה. אני צריך להתכונן לסוכות. כן. היום יש כל מיני סוכות מעניינות. כן, יש סוכה בן רגע, אתה מכיר? לא שבן רגע היא, זה בן רגע אתה מקים. אתה לוקח את זה איתך, כמו תיק, ילקוט, פותח אותה, מרכיב, יכול לשבת איפה שתיסע, ואפילו בלב ים, ואפילו בבית הלבן. אם יזמין אותך שם טראמפ, אז אתה לוקח איתך את זה, תגיד לשומרי ראש, תיקח אותו, הוא יעיד שזה בסדר. אז משה רבנו, אם היה נכנס, את המכנס לא היה נחרב. עכשיו הוא נחרב, לכפר עלינו. ואם לא היה נחרב, חס ושלום, כל ישראל לא היה נשאר. אנחנו היום לא היינו. אז בית המכנס מכפר עלינו. לכן אנחנו צריכים להתאבל עליו. מבקשים עליו, ולא יודע שזה נגמר. הנה, אתה אוכל בקט המזון, ועל החלך, ועל מעונך, ועל דבירך, ועל הבית הגדול והקדוש. אחר כך, אתה בא להגיד הפטרה, רחם על ציון כי בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. וכן, חתונה, שמח תשמח רעים אהובים. אחרי זה מה אתה אומר? משמח ציון בבניה. מי זה? זה ירושלים. את המקדש. איפה שתלך? כל ברכה, כל תפילה, מוזכר שם בית המקדש. לדעת מה זה בית מקדש. זה המעלה של בית המקדש. אז אם כן, אם היה חס ושלום לא נחרב, היו עובדים. ולחתו היו צריכים לחתו, היו חוטאים, אין מה לעשות. לכן לא נתן למשה להיכנס. מצד שני, משה רבנו, תפילות שלו בוקעות. כך כתוב במדרש על הפרשה שלנו. תפילתו הייתה כמו חרב, חותכת את כל הרקיעים, ואף אחד לא יכול לעמוד מולה. כשהקדוש ברוך הוא נשבע, שהוא לא ייכנס לארץ. אז בסוף איך התפטר, חוץ מכבודו התפטר ממנו? הוא אומר לו, תראה, 2 שבועות נשבעתי. אחת, שהוא חס ושלום מאבד את ישראל. קראנו את זה אתמול. כעבוד יובדון מהר. מצד שני נשבעתי שלא תיכנס לארץ. אתה רוצה שאני אתיר את השבועה? 2 אני לא מתיר. 1 אני מתיר. תחליט איזה. מה אומר לו משה? תראה כמה הוא אוהב אותנו. יובד משה ב1,000 כמוהו. ולא יובד אחד מישראל. אתה רואה איזה מסירות נפש. איזה מסירות נפש. איזה אהבה. לכן עמד בתפילה ששמע שזהו, פסיק. ויאמר אדוני אליי, רב לך. אל תוסף, דבר אליי עוד בדבר הזה. מה זה גם בדבר הזה? אלא הוא למד מהקדוש ברוך הוא, שמי שרוצה שתפילתו תעלה, כך כותב רבנו הארי, יזכיר פעמיים נע בתפילתו. איך? אנא אדוני הושיע נע,
אנא אדוני הושיע נא. אם ביקשת איזה בקשה, בסופה תגיד, זה חצי פסוק. אחר תגיד גם את השני, לא נורא. אנא אדוני יצח, אנא אדוני יצח נא. אז זה שמע פעמיים נא. אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני יצליח נא, נא. זה נא לשון בקשה. אז הוא התחיל, הוא ידע את הפטנט. אצל מרים הוא אמר, אל, נא, רפא, נא, לה. וריפא אותה. והפעם הוא התחיל להתפלל, הוא אומר, ורא נא, וראו. עכשיו עוד מעט ישחיל עוד איזה מילה, נא, עצור. אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. כי למען החוקים זה חוקים, לא עוברים על החוקים. גם הקדוש ברוך הוא מבצע את כל מה שכתוב. תורת אמת. והוא אלוהים אמת, שנאמר ואדוני אלוהים אמת, הוא אלוהים חיים, הוא מלך עולם. והתורה נקראת תורת אמת, שנאמר תורת אמת הייתה בפיהו, ועבלה לא נמצא בשפתיו. וישראל אמת, שנאמר ואנוכי נטעתיך סורק, כולו זרע אמת. שלושה נקראו אמת, כך אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא, ישראל והתורה. לכן אנחנו מחוברים. אז אם כן, אמר לו, עצור, אל תוסף אליי עוד בדבר הזה. ועד ביקש ממנו על ראש הפסגה. מכאן ראינו שתפילה עושה חצי, כדאי להתפלל תמיד, אם לא 100%, 50%. אז למה? הוא אמר, אעברה נא, ואראה, אני רוצה גם להיכנס, ואני רוצה גם לראות. אז הוא אומר לו, בסדר, להיכנס אני לא מכניס אותך, אבל לראות אתה תראה. הוא אמר לו, עלה ראש הפסגה וסע עיניך, והראה לו את כל ארץ ישראל. תראה בשמחת תורה, אנחנו קוראים פרשת וזאת הברכה, שם כתוב, יראה השם את כל הארץ, את הגלעד עד דן, ואת הארץ, ואת הנגב, ואת הכיכר, את כל ארץ ישראל הוא ראה על כף יד. מה מעלה? אומר רבי אברהם אזולאי, מפה, שמי שלא זכה להיכנס לארץ ישראל, אבל ראה אותה מרחוק, מעלה. נאמר עכשיו, אם יהיה מצב שיהודי, נזכה מאיזה סיבה לא יכול לרדת לארץ, והוא נוסע במטוס ועובר מעל ארץ ישראל, אפילו לא על כולה, על חלקה, הוא רואה אותה בקו האווירי מעל קו הים. אתה יודע שהיום מי שנוסע במטוס, אבל צריכים לשים לב, הם איך שהמטוס יוצא, אז הוא מתחיל לנסוע לכיוון הים, דרך כלל שנוסעים לאירופה. אז אמר לי אחד שאפשר לראות מצד אחד את ראש הנקרה, אתה רואה את קו הים. מצד שני רואה את אשדוד אפילו, עד אשקלון. וההסתכלות עושה הרבה מאוד. כן, באותו דבר כשהוא חוזר, רק שאלה איפה השמש, או אם זה לילה, אז הוא לא יכול לראות. אם הוא יוצא ביום או בבוקר, נגיד בשש בבוקר, הטיסה, אז הוא יכול לראות. רואה את כל ארץ ישראל. איפה הרצליה זה? כלום, זה למטה. אבל אני מדבר איתך נתניה וחדרה, ואפילו את ראש הנקרה הוא יכול לראות. מצד שני הוא רואה את אשדוד ורואה את אשקלון. מרחוק טייס שהוא נורמלי, הברמן, הוא אומר לך במיקרופון, הוא אומר להם, תראו, אמר לי אחד שהוא איזה הנאה נהנה. אז ככה, לראות את ארץ ישראל יש במעלה. ורבי אברהם אזולאי עשה כמה מדרגות. מדרגה א', זה שנולד פה ונפטר פה. מדרגה ב', נולד בחוץ לארץ ונכנס לארץ, נפטר פה ונקבר פה. מדרגה ב', ביקר בארץ ישראל. אפילו ביקור חד פעמי. דרך ברגליים על הארץ. מדרגה רביעית, לא נכנס, לא נולד, לא מת, לא נקבר, אבל ראה אותה. זה מעלה. כן, לראות ארץ ישראל, מעלה גדולה מאוד.
רק מה, זה שהוא רואה סרטים, וזה לא שווה. זה לא נקרא. מאיפה אנחנו יודעים? דוגמה, יש אדם, כתוב בהלכה, כך מביא הרב משה פיינשטיין, עליו השלום, שיצא וידאו בהתחלה, לפני 60 שנה, 70 שנה בארצות הברית. אז שאלו אותו, הרי אם אדם ראה את הרב שלו, שלא ראה אותו 30 יום, והוא שמח אדם, ברך עליו שהיינו, הוא חבר ידיד טוב, או אם ראה רב גדול בישראל, כמו מרן חכם עובדיה עליו השלום, מברך עליו, ברוך אתה השם, אלוקים מלך העולם, שחנק מכבודו לרעב. כך צריך לברך. אז, אם אני ראיתי אותו בסרטים, בווידאו, ועכשיו ראיתי אותו, ופתאום אני בא עכשיו לראות אותו בפועל, אתה מברך. זה שראית אותו מקודם לא נחשב. כמו ברכת הלבנה. גמרא אומרת שמי שראה את הלבנה במים הוא רוצה לברך, לא מועיל. ראה אותה דרך ראי, אספקלריה זה נקרא. יש טעו, הסבירו שזה דרך חלון, לא נכון. דובר אספקלריה זה בראי, ראה אותה דרך ראי, או ראה אותה בווידאו, הווידאו הרבה פוסקים, גם מרן חכם עובדיה כותב, שווידאו זה אספקלריה נקרא, זה לא ראייה. אז זה נקרא שלא ראה. לעניין פריצות השם הצילנו, זה נקרא ונקרא ונקרא. למה? כי פריצות זה תלוי בהרהור. אז הוא רואה בווידאו, השם ישמור שלא יבוא ולא יהיה כל הכלים הטכנולוגיים שישרפו איתם ביחד. הגויים הארורים, מחטאי הרבים. זה תלמידיו של בן עמר השע. אבל מתי הוא מברך? שהוא רואה עין בעין. ועד שעבור עוד 30 יום, אתה מברך שוב. זה ההלכה. זה ההלכה. עכשיו אם כן, מכאן ראינו, ביקש ברנה והראה. מה אמר? לא, עלה ראש הפסגה. נתן לו חצי. בבקשה. נתן לו לראות, כי מנגד תראה את הארץ ושם לא תעבור. כך כותב לו. ככה הוא כותב הפסוק. אז זהו. טוב. ואז הוא עלה. ומה הוא אומר? והתעבר השם בי למענכם ולא שמע אליי. התעבר בי למען... מה זה למענכם? שאנחנו לא נמות. נשארנו בחיים. בזמן החורבן. ולא עוד אלא. בזמן החורבן בכלל לא ידע שיש חורבן. לא גילו לו. זו הסיבה. למה לפעמים... יש מצווה שיש לו יבוא ולא יהיה איזה גזרה או איזה דבר לא טוב. ללכת לקברי אבות, ללכת לקברי הצדיקים. ותדעו, אין כמו, אל תשמעו את כל המשוגעים למיניהם. אני קורא להם משוגעים. שהולכים, מוצאים כסף, נוסעים לרוסיה, נוסעים לכל מיני מקומות, לפראג, מפרנסים את אומות העולם. שהלכת לקברי, הוא אומר, ללכת לקברי צדיקים. ובינתיים אוכל, שותה, ושם נכשלים במחילול שבת, נכשלים במאכלות אסורות, נכשלים בכל מיני איסורים. בוא פה, אתה יודע מה, אתה זה, בוא איתי לקבר אברהם אבינו בחברון. בוא לקברי אבות. למה? כל התפילות שקברי הצדיקים, זה הולך לקברים, ומשם הם מעלים את זה לקברי אבות. ורק אם יש זכות, אז למה אתה הולך ככה והתפילה צריכה לחזור ברוורס ככה? תלך ישיר. לך פה קבר רחל. זורקים אבנים ממח שמם. אבל הקדוש ברוך הוא יעשה להם סוף. וטיבה שידיהם בעזרת השם. וזהו. אז ככה זה עובד. אכן ידע אדם כמה ישני חברון והצדיקים שיש לנו כאן בפרט חכמים אמיתיים, או כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו שמואל הנביא, רבי מאיר, איזה זכות זאת. רבי עקיבא נהרג על קידוש השם, ועודו בחיים זכה להגיד שמע ישראל, ויצאה נשמתו באחד. יש מישהו שהגיע לזה? גמרא אומרת שאפילו משה רבנו לא זכה לזה.
משה רבנו קיבל 49 שערים. ביקש את השער ה-50, לא נתן לו. רבי עקיבא בשעת מותו זכה לשער ה-50. לכן הוא היחיד, תראו, נהרג ביום הכיפורים. יום הכיפורים זה כנגד שער ה-50. אין יום גדול בשנה, תדעו, כמו יום הכיפורים. כמה אנחנו מחכים לו. איזה שמחה שהוא מגיע. כמה כתוב שצריך לאכול באותו יום בצהריים. לא רק בגלל שיהיה לנו כוח לצום. כל הפוסקים כותבים בגלל השמחה שאנחנו זוכים להגיע ליום הזה. יש הרבה שלא זכו. אנחנו מגיעים ליום כזה שהקדוש ברוך הוא בו מוחל עוונותינו. גם אם יש חס ושלום יולדת, שיהיו יולדות, אבל לא בכיפור. גם אם יש חלילה חולה, שהוא לא יכול לצום, אבל מה שיהיה, הוא מתפלל, הוא מתוודה, הוא זוכה לחיות ביום כיפור. זכות. תראה מה הגמרא בכתובות אומרת, מי שנפטר בערב כיפור, סימן לא טוב. נפטר מוצאי כיפור, סימן יפה. למה? נתנו לו לחיות. ואפילו שהוא היה בלי הכרה, הוא לא יכל, אכל, חיללו עליו יום הכיפורים, אבל היה בחיים ביום כיפור, זכה, מעלה גדולה. גם האדם צריך להתפלל, לבקש, בלי סוף. תראה, 10 הרוגי מלכות, מה כותב מדרש אלה הזכרה? שקראנו אותם אתמול בתשעה באב, השם ירחם עלינו. שם המובא, רבי אלעזר בן שמוע, היה יום שישי, תפסו אותו הרומאים הארורים, בשדה, ורוצים להרוג אותו. הוא ברח להם, בנייה ערב, הגיע ערב. מסתכל, פלג המנחה, היום פלג המנחה, זה בסביבות 6:36, משהו כזה. אפשר להתפלל ערבית, לעשות קבלת שבת. אמר להם, תנו לי עוד 2 דקות. נכון שמי שמוצאים אותו להורג יכול לבקש בקשה? כן. תנו לי עוד 2 דקות. מה אתה רוצה ב2 דקות האלה לעשות? הוא רוצה לעשות קידוש. ערבית הוא ידע שהוא לא יספיק. קבלת שבת יכול להגיד, בואי קדש שבת מלכתת. אם יגיד ב6:30 לא מועיל. 6:35, 6:36, היום תופס. אמרו לו, אוי, אתה עדיין מאמין בו? איפה הוא יצא לו? אמר משוגעים. הוא הולך כפרה על ישראל. הוא נבחר להיות קורבן. הוא שמח שהוא קורבן לכפר על ישראל. כי היה הרבה עוונות באותו דור. ולא רק באותו דור. רבנו ארי כותב, עד היום. כל בוקר בא השטן על הבוקר. מה זה על הבוקר? לפני נצח אמר, הוא מגיע במניין של תרח, בא לקדוש ברוך הוא, ואומר, תראה, ככה העוונות עשו ביממה האחרונה, ככה היה בבוקר, ככה היה בצהריים, ככה היה אחרי הצהריים, ככה היה בלילה, ובלילה, וואו, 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 כמה מועדונים, כמה זה, כמה זה, כמה זה, כמה זה, וגם בשבת הוא מקטרג. אמר לו, בסדר, גמרת, מה אתה רוצה? מתחריב את העולם, תהרוג את כולם. כן? חכה עוד דקה. עוד דקה, אנחנו באים בית הכנסת, אומרים, אין נקמות אדוני, אין נקמות הופיע. מיד אחרי הודו. עוד לא ענתה חמה. לפני נצח חמה, ברבע שעה, 20 דקות אפילו, יותר. אז, מה לא, מה אתה רוצה? עשינו הסכם לחורבן בית המקדש, שהוא הורג את 10 הרוגי מלכות, ואתה משאיר לי את עם ישראל בחיים. סותם את הפה והולך. אתה חושב שזה עוזר? למחרת עוד הפעם הוא מגיע. אהבל. למה הוא שכן? עוד פעם מגיע ועוד פעם וכל יום. אומר רבנו אריה, אנחנו חייבים להם את החיים שלנו. כי אם לא הם נהרגו, לא היינו מתקיימים בעולם. ולכן צריך לזכור אותם שאומר אין נקמות. כי זה לטובת עם ישראל. ככה לא מתים מעם ישראל. זה, לכן משה רבנו, מה? ידע על החורבן, ולכן מסר את נפשו, הסכים.
הוא לא ייכנס לארץ ישראל. אז לא נכנס. ואז נשאר שם. כך התורה אומרת, לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תגרעו ממנו. אתם יודעים איזה נס היה לנו הספרדים, אנחנו, בארצותינו, כל ארצות ספרד, תראו. לכן תדעו, היהודים האמיתיים, שלא התערב איתם זבל, סליחה על הביטוי, זה רק ארצות המזרח. תיקח את מרוקו, אלג'יר, טוניס, תיקח את לוב, תיקח את מצרים, תיקח את עיראק, תיקח את סוריה, תיקח את פרס, תיקח את תימן, תיקח את כל ארצות, עדן, כל הארצות של המזרח, יהודים נטו, כל טורקיה ויוון. אבל באירופה, השם ישמור, נכנסו שם המון גויים ביניהם התערבו. זה הערב רב שיש לנו היום, שעושים לנו צרות. ואיך תדע? לאורך כל ההיסטוריה, בעיקר ב-300 שנים האחרונות, לא היה גדול בישראל שלא סבל מהרשעים האלה הם אבותיהם של השמאלנים של היום. רבי יונתן אייפשיץ, גאון שבגאונים, איזה צרות עשו לו. המלבים, הוא נולד הרב של בוקרשט ברומניה, הוא נולד ברוסיה, והגיע לרומניה, ושם הנהיג את הקהל. היה כל ראשי הקהל, הנשיאים, שבעה, הוועד של השבעה, אנטי דתיים. ונלחמים ברב בכל הזמן, בכל עצמם רפורמים, הם באים לבית הכנסת, אבל מחללים שבת, עושים את כל האיסורים שבעולם. הכל, הכל מותר. אם זה רפורמים, אם זה קונסרבטיבים, אם זה המשכילים, אם זה כל, אם זה המשורר הלאומי, מח שמו וזכרו, אם זה כל הג'מעה האלה, אחד אחרי השני. זה המשורר הלאומי, הוא אמר, אני עושה את הציטטה שלו, אל תזכירו לי את הספרדים, אני שונא אותם, כי הם מזכירים לי את הערבים. תראה איזה שנאה. יש עליו, מה זה? זה, והיום אתה לא יכול להוציא בגרות אם אתה לא בקי בספרים שלו ובשירה שלו. אומר, חנב, כעליו, ביקה. הבנת? אז בקיצור, איך שיהיה. וככה היו, היו סובלים מהם. הפני יהושע נרדף על ידם בלי סוף. הגאון מבינה, הגאון מבינה את פחות, כי הוא יצא פחות לחוצה. הוא היה יושב בביתו, כותב ספרים, ובאים אליו לשאול אותו שאלות. אבל כל חכמי ישראל שהנהיגו קהילות, איזה איסורים, איזה השפלות, איזה מאבקים, איזה מלחמות. אבל אגיד מדובנה, מה לא עשו לו, מיררו את חייו. גאון גדול רבי יעקב קרנץ. מעניין, אבא היה אוהב אותו מאוד. תמיד מזכיר אותו. בסוף אבא נפטר באותו יום שהוא נפטר. י"ז בתמוז, בטבת. אותו יום, פלא פלאים. יותר מזה, כשאבא היה ילד, הלך העתיק את כל, כי לא היה לו את הספרים שלו, העתיק בכתב יד, בפנקסים מסודרים, את כל החידושים של רבי יעקב קרנץ, המגיד מדובנה, על כל התורה. אנחנו תמיד מספרים סיפורים. אבל הוא כתב פירושים גם. איזה פירושים, איזה ביאורים. מבהיל, מבהיל, מבהיל. גאון אדיר היה. אתה יודע, את כל התורה בעל פה. וסבל, רדפו אחריו, מה לא עשו לו. מסכן, פעם בא, בימים האלה של יולי-אוגוסט, הרי מאז הגויים הוציאו חוק, חופש הגדול. ובאו אלה הבני ברקים, שיגרו גם אותנו הירושלמים. אצלם בירושלים לא היה בחיים, לא היה חופש. בימים האלה למדו. אחד שאל אותי היום, הרב, מה לומדים בין הזמנים? אמרתי לו, רגיל, אני ממשיך רגיל, אין בין הזמנים בכלל. מאיפה המצאתם בין הזמנים? אבל היום אתה לא יכול, זה חוק העבודה. אם לא יצבע אותך להסתדרות, הוא יוציא נגדך בגץ. אז ככה זה. אפילו המטפלת, עושה חופש ורוצה ממך כסף על החופש גם. פלוס תובעת ממך דמי הבראה וכולי.
טוב, אז אנחנו בגלות, אתם רואים שאנחנו בגלות? אז מה היה? הוא יום אחד הגיע לאיזה עיר, הרי כל הזמן היה מסתובב מעיר לעיר, המגיד בן דובנה. הגיע לאיזה עיר, נכנס שמה. נכנס שמה, לא רואה אף אחד, איפה כולם? אמרו לו, הרב לא יודע, כולם הלכו לטייל, בקמפ. עכשיו אתם יודעים שבאמריקה אנחנו במצב טוב. סיפר לי אתמול אחד אמריקאי, ביום תשעה באב סיפר לי. אמרתי, נתת לי עוד סיבה על מה לבכות. שכל, לא כל, אבל רוב, מהאדמו"רים והחסידים שבאמריקה לא נמצאים בבתים. הם הולכים לטייל ולנפוש בשוויץ, בכל מיני מקומות. לכל אחד יש אחוזה שם. עכשיו, שאלו איזה אדמו"ר אחד גדול, מה אתה הולך לשם? תשמעו מה זה, הכל זה כאילו עבודת השם. הוא אומר, לא, איך אתה הולך? תשעת הימים, ואסור לקייף, לטייל. הוא אומר, לא, אני הולך להצטרף לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, תראה איזה תירוצים יש להם בשביל התאוות שלהם. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא נמצא בבית, אין האיש בביתו. הוא גלה ממקומו, אז גם אני גולה. אבל טיפש, אז בחור, כל השנה גולה. פסוק צועק ואומר, כציפור נודדת מן קנה, כן איש נודד ממקומו. ותראה מה כותב הרמ"ק בהקדמה לספר גירושין, ולך תשב אתה. הרמ"ק, זכותו תגן עלינו ועליכם, כותב, תדע שכל יהודי צריך חודש בשנה לנדוד איפה? בהרים, ביערות, בשדות, בלי אוכל, בלי כלים, בלי חפצים, בלי שמיכה, בלי כרית. לקחת איתו ציצית ותפילין וספרים, ומעט לחם יבש ואיזה נוט של מים. ויאמר, אני גולה בגלל השכינה. לי לפחות יש לי איתי תלית, יש לי גופייה ולבנים להחליף. יש לי איזה שמיכה בלילה להתכסות בה, כשקר. אבל השכינה אין לה כלום, והיא נודדת. כציפור נודדת מן קנה, זה השכינה. כן, איש נודד ממקומו, זה הקדוש ברוך הוא. ואיזה זה, תפתחו ותראו מה כתוב, מה קורה בגלות, והגמרא במסכת חגיגה צועקת על הפסוק, ולא אבוא בעיר, נשבע הקדוש ברוך הוא שלא ייכנס בירושלים של מעלה, עד שיכנסו ישראל בירושלים של מטה. ואנחנו אומרים לו, אתה אדוני לעולם תשב, כסעך לדור ודור, אתה כל הזמן בחוץ, למה לנצח שכהן תעזן לאורכם? תבנה. למה? יש הלכה בהרמב״ם ובשולחן ערוך חושב משפט, בית דו קומתי, שייך לשני שכנים. ראובן גר קומת קרקע, שמעון גר קומה בית. נפל הבית, מוטט. אז בקיצור, מה קורה? עכשיו זה של קומה ב' רוצה לבנות, זה קומה א', אומר לא, אין לי כסף עכשיו, אני, יש לי אבא שלי, ירח אותי בבית שלו, יש לי זמן עוד שנתיים, שלוש, אני אבנה. טוב, אבל זה של קומה ב', וואלה, אין לי מקום, אני רוצה לבנות, תבנה, כדי שאני אבנה עליך. מה עושים? אז בית דין, שבית דין היה בית דין, אומר לו תבנה יסודות וקירות וכותלים, כל מה שצריך לבטיחות, ותבנה את הדירה שלך, ואתה נועל ואותם את הדירה למטה, ואין לו רשות להיכנס לשם, אפילו להסתכל, עד שהוא ישלם את מלוא ההוצאות שאתה הוצאת, הוא יכול להיכנס. אז הוא אומר, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, זה כתב רבי אברהם אנטבי עליו השלום, אומר אבא שבשמיים, אתה בקומה ב', אנחנו קומה א', אז אנחנו לא מגיע לנו שתבננו את ירושלים, לא בנית לנו, אבל לא כמו החמורים האלה שילכו לכל הרוחות, שמעת אותם, אתמול, שלשום, אומר לא, הגיע הזמן לשנות סידור התפילה של תשעה באב, העיר הבזויה והשפלה והזה, בני בניה יושבת, בראשה חפוי, חמורים בני חמורים, בזויה, שפלה, מה לא, היום ירושלים, כמה מסגדים יש שם,
כמה כנסיות, כנסיות לבד 170, בתי עבודה זרה. כמה מסגדים, כבר 1,000, שמסיתים ומדיחים נגדנו, וכל יום שישי מה הולך שם? מה קורה עם הר הבית, שכל יום שישי נכנסים שם עשרות ומאות אלפים, פעמים 100,000 מגיעים לשם, ומחרפים ומגטפים, ויורים והורגים את השוטרים שלנו. תאר לך, יש חרפה כזאת, אתה אומר, זה לא עיר הבזויה, בוא נמחק את הזה, ימחקו הם מהעולם. מה זה? מי יכול לגוע במה שחכמי ישראל תקנו? כותב הרדבז, והביא, לפניו היה הרשב"א, הביא אותו מרן הרבי יוסף קארו. מי שמזלזל באיזה דבר של דרבנן, או חלילה מקל בהלכות של תשעה באב, עליו נאמר פורץ גדרן של ראשונים, והתקיים בו הפסוק פורץ גדר ישכנו נחש. שזה יותר חמור מדאורייתא. אז הרבה מקלים, אומר זה דרבנן, לא נכון. דאורייתא, זה יותר חמור מדאורייתא. לכן אדם מפה ילמד הרבה מוסר, כמה צריך להיזהר. אז נחזור לענייננו. המגיד מדובנה, עליו השלום, בא, כולם הלכו לטיולים, הלכו, אז הוא שואל אותם, זה מניין, היה איזה 8-9, אבל היו כמה מהמזכירים הארורים האלה. הוא אומר להם, בואו תשלימו מניין. למה? הרי הם לא מצטרפים למניין, אבל בהלכה מובא, אם הוא מהרהר תשובה ומוכן להתפלל איתי, אז באותו רגע הוא נקרא צדיק. כך כתב גם הרב סבחי צדק, רבו של בן איש חי, שאלו אותו, לפעמים יש לנו מחלל שבת בעבודה, וזה מצוי הרבה, הרבה שואלים אותי. אשריהם ישראל היום, בכל מקומות העבודה, מארגנים תפילות. יש כאלה אפילו מנהלי עבודה או בעלים שיחדו בית הכנסת שם. כן? אשריהם ישראל, יש בלי סוף, היום בן פורת יוסף. אנשים בלי כיפה, בלי זה, אבל מבקשים, רוצה זהו. טוב. אז הוא אומר לי, אני מתפלל, רוב המניין מחללים שבת. מה אני עושה? אני אשלים להם מניין או לא? כן, תשלים להם מניין, תתפלל איתם. למה? כי הרב זבחי צדק, ולפניו הרב שבו ציון, ולפניו היו עוד כמה פוסקים, הרב ליכטמן ועוד, שלא לדבר, מרן חכם עובדיה הביא שרשרת של פוסקים שכותבים כך. נכון שהוא נקרא גוי והוא יבשל, אני לא אוכל את הבישול שלו, ואם יגע ביין פתוח אני לא אשתה את היין הזה, אבל זה לחומרה. אבל ברגע שאתה רואה שהוא בא לבית הכנסת ושם כיפה על הראש ומתפלל ועונה אמן, הוא מצטרף למניין. לכן, נגיד מדובנה, הביא אותם. לא רצו, שמעו, מה אתה רוצה מניין? למה? חשבו קדיש או יורצייט, מסניות, קרצי אשכנזים. אבל הם לא רוצים פעם מנחה, ברחו. אמר להם, רגע, רגע, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. יעקב אבינו, כשהוא שלח מנחה לעשו אחיו, מה כתוב שם? עזים 290, 20 גמלים מניקות, וגמליהם 10, ופרות 20, ואתונות 10, ודעמה ועוד, שלח לו, שמה יש רשימה, פרשת וישלח. שלח לו את הכל, עדר, עדר לבדו. שלח לו. איפה כלבים? הרי עם כל זה יש כלב. היום אין עדר, אתה איפה שאתה לוקח עדר, יש כלבים איתם. כלב שהוא הולך, שומר. למה? אם יש זה ואם יש זה, הוא נובח עליהם. והוא גם מוביל את כל העדר, הפרות, כבשים, טיפשים, אין להם טיפה שכל. אין להם. מאיפה? הרעבד אומר, מה זה בהמה? פירוש המילה, בא, מה? בא, מה יש? כלום. רק בשר וחלב, וזהו, זה מה שיש. היא נבראה בשביל זה. אל זלזל בה, לא מזלזל בה, אבל שכל אין לה. אז טוב, אז הוא לקח אותה.
ואמר להם, איפה הכלבים? אלא רק שמעו הכלבים מנחה, ברחו. צחק עליהם. אז סבלו, סבלו מהם. אצלנו היה, ברוך השם, היה יהודים, כשרים, טובים, והכל בסדר. אז מה היה שם? אמר המגיד מדובנה, בא אליו אחד, אמר לו, תשמע, הרב, בוא, כמה מצוות שהרב יציע, נוותר לאנשים. למשל, שבת, לחלל שבת נתיר, קידוש נשאיר, נרות שבת נשאיר, זה פולקלור, שירי שבת כן, חמין בשבת כן, ומחלל שבת. מה יצא לנו מזה? אתם יודעים למה קרה אינתיפאדה? אני אגיד לכם, בן ציון, הבחורצ'יק שהיה, אני אספר לכם מה ראיתי. אחרי מלחמת ששת הימים, הייתי עוד בחור. יום אחד הייתי צריך ללכת לרוממה, לתת שמה איזה שיעור בשבת. אז אני עולה את כביש בר אילן, מי שמכיר, ואחריו רחוב ירמיהו, ואני עולה לכיוון רוממה. זה היה כבר 11-12 בצהריים. כולם, רוב היהודים הקשרים, אוכלים חמין או גמרנו. אני מזמן גמרנו. אני רואה, מכוניות נוסעות לאן? כולם נוסעים לשטחים. רמלה, אתה יודע מה היה ברמלה? בשבת. בית לחם, אחרי זה ג'נין, קלקיליה, שכם, נבלוס, וכל שאר המקומות האלה, בר מינן, מה היה שם? עכשיו לא פחות ולא יותר, זה אני ראיתי, משפחה, יהודים צדיקים מקורדיסטן, אני מכיר אותם משכונת זיכרונות, זה נקרא זיכרון יוסף, זיכרון יעקב. יש שם משכנות וזיכרונות. נוסעים, סיר של חמין ענק, קשור על האוטו מלמעלה עם עשרות חבלים, שלא יעוף ולא ייפול. ובפנים יושבים כל הסבא והסבתא, והסבתא, אתם יודעים איך הייתה לבושה? עם עגל, עם לפה על הראש, 20 לפלופים, היא יושבת ביד הנהג, הוסיפו אותה בכבוד. יום שבת. ראיתי את זה ובכיתי. מה תתאר לך? הביאו אותם לארץ, והם עכשיו הולכים לשטחים, והיא לא יודעת מסכנה שאסור לנסוע באוטו, אף אחד לא הסביר להם. לא היה להם רבנים, לא היה להם כלום. תמימות. וזהו. בסוף מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה שיהיה אינתיפאדה. אתה יודע מה היה? אני לא רוצה יותר מדי לדבר. היו באים, אני הייתי פעם, הלכתי לבקר רב חיים גריינמן, שאבא היה בחיים והיה חולה. אז הייתי הולך להתייעץ איתו, איזה רופא לקחת, ככה אמר הרופא. הוא היה בקי גדול, עליו השלום, איזה איש קדוש. אהב את אבא שלי, אהבה עזה. הכיר אותו מה הוא היה. יצאתי מבני ברק, עם איזה יהודי אחד מסכן שאשתו הייתה חולה, גם כן לקחתי אותו איתי, שרב חיים ייעץ לו. אשתו הייתה משותקת, אישה צעירה, מסכן. נתן לו עצות, היה יודע, שמות של רופאים בעל פה, ואפילו מספרי טלפונים, הכל. ואומר לך, תגיד, אני שלחתי, הרופא מיד מקבל. אין, אתה לא צריך תור, אתה לא צריך... זה היה דבר פלא פלאים. אני יוצא בר מינן בערב, לא הלכים. אתם יודעים כמה בנות מעזה, מה שמם, עומדות על הכביש שם, באחתי את הרבים. אחת כזאת הייתה מחתיאה 50 בחורים מישראל כל לילה. אתה יודע מה זה? מה זה צער לשכינה? הנה, בא הקדוש ברוך הוא ועשה שיש שנאה. די, אלוהים של אלה, שונא זימה הוא. עקר אותם משם. אינה. וזה היה כל לילה. אמר לי מישהו משם, אמר לי, הרב, זה כל לילה, זה עשרות כאלה יש, שמשמור. אז הקדוש ברוך הוא הציל אותנו מהם. לא בחינם, הגמרא אומרת, שלפעמים אתה רואה שפתאום אומות העולם שונאים אותנו ומרחיקים אותנו. למה? אומר, ברגע שהיהודים מתקרבים לגויים, וכתוב בפסוק, והתערבו בגויים ולמדו מעשיהם, מה עושה הקדוש ברוך הוא? פחד שחלילה, עם ישראל יתמע
ויתבולל בין האומות, מכניס בהם שנאה, ואז ישראל מתרחק עם... זהו. כל פעם אלה מנסים, בוא נעשה כל מיני שמות, שם של ארגונים מדי פעם, השמאלנים, של אהבה ושל אהבה, של לכבד כל אדם באשר הוא. זה אדם, מי שנכנס לסופר ומתחיל לדקור בן אדם על לא עוול בכפו, מי שהורג נשים עם תינוקות, זה אדם, אפילו חיה אסור לקרוא לו. מסכנות החיות שמדמים אותם לחיות. זה יותר גרוע משד מזיק. זהו, נגזר עלינו. אבל אם נתקן מעשינו, אז השם יעזור, שננצל מהם. כן, צריך זהירות. היום אתה לא יודע איפה, ממי. אז מה היה? הוא אמר לו, תשמע, בוא נקצר במצוות. נוריד זה, נוריד זה, נוריד זה, ונעשה כמה מצוות כאלה וכאלה. אמר לו, עליך נאמר, לא תוסיפו על הדבר שאנוכי מצווה אתכם, לא תגרעו ממנו. למה? הרי ידוע שיש איסור בתוסיף. למשל, אם עכשיו אני רוצה לתפילין להצמיד עוד איזה פרשה. בוא נגיד פסוק אחד, מה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל. אני אכתוב את זה על קלף, קפל, ועצמיד את זה לתפילין. אסור. עובר, לא תוסיף. יש ארבע פרשיות, רק ארבע. בציצית, אני רוצה להוסיף עוד כנף. אסור, בל תוסיף. סוכות, יושבים שבעה ימים בסוכה, אני אעשה גם ביום השמיני. בל תוסיף. פסח, רוצה לאכול מצה. אם אוכל מצה, בגלל שאין לו לחם, משהו אחר. אבל הוא אוכל מצה בשביל מצוות שבעת ימים תוכל מצות. רוצה להוסיף? אסור. אז תוסיף. אמר לו, תשמע, אתה יודע מה? זה המעשה מהמגיד מדובנה עליו השלום. אמר לו, בוא אני אספר לך סיפור שקרה. ואלה אוהבים סיפורים. הרי הם עושים פסטיבל מספרי הסיפורים. כל הכבוד, אני מצדיע בפני עיריית חולון. הם הראשונים, הנחשונים שהתחילו בזה. אז היה אחד שהיה, זה, אתה יודע מה מזכיר לי? את העיראקים של פעם, שיושבים בתי קפה, ספרים לך סיפורי אלף לילה ולילה מבגדד. וואי, בעולם אין מספרי סיפורים כמו. הוא יכול לספר לך סיפור בהמשכים, במשך שנתיים, והוא לא נגמר עד היום. הוא בקבר עכשיו, הוא מצטער למה הוא לא המשיך את הסיפור. וזה לא היה ולא נברא. אני פעם אבי עליו השלום, בשבועיים האחרונות לחייו, היה משותק לא עליכם, ברוב הזמן בעיבוד הכרה. אבל היה תפילה, היה מתפלל. מעניין. אז יום אחד היה כבר איבד ההכרה באמצע היום, ואני הייתי מיואש, שבור, מרוסק, יושב לידו. תומך בו שלא ייפול, כי צריך גם להושיב אותו, גם זה. אז, והייתי מושיב אותו, נופל. אז צריך לי, הוא היה כולו כמו עלי דק. טוב, רציתי ככה לבדוק את התחושות שלו. אמרתי לו, אבא, עשה לי, היה עצום העיניים. אתה יודע, פלוני אלמוני אמר לי היום שהוא ראה את אליהו הנביא. צעק, שקר! אמא שלי רצה מהמטבח. אמרה, מה קרה? רציתי לראות אם אבא יכול לדבר. הוא רק שמע את הסיפורים של אלה התזבטים, לא יכול לסבול. הוא לא יכול לסבול דבר של מרמה. ואיזה צעקה, עד היום זה מהדהד לי בזה, והפה שלו היה, לא לכם, חוץ מאיתנו, משותק, ככה מעוות, והוא צעק שיר, יצא לו מהפה. תיזהר, אל תאמין. וכך, וכן על זה הדרך. ועוד ועוד ועוד. או מה שאומרים, הבן ישחי קבור בהר הזיתים. יום אחד, אני חזרתי אותו מבית הכנסת. אז יש מי שמכיר את רחוב יונה, שם שהוא גר, שם כולל היום, שלוש מדרגות. אחת מהן זה המדרכה, ועוד שתיים. אז הוא בדיוק היה בא, הגיע למדרגות, והוא ממהר. חזר מבית הכנסת, ואני מחזיק אותו, כי הוא חצי משותק. אמרתי לו, אבא, אתה יודע? מה? אמרו שרבי יוסף חיים קבור בהר הזיתים. התחיל לצחוק,
שאני צחוק נפל עליי. זה מה שאז הבנתי מה זה אומרים, מתגלגל מצחוק. ממש התגלגל מצחוק. אדם יכול, שאני עובר שם, נכנס, נזכר מהמעשה הזה. למה? לא יכול לסבול שקר. שאמיתי, אמת עד הסוף. דוגמה, אני אתן לכם דוגמה. כתוב בזוהר, וכך מובן ברבנו הארי ועוד, שאדם ישן, ישן על צד שמאל, תחילת הלילה. עבר חצות, יכול להפוך על ימין. הוא היה ישן תמיד על צד שמאל. ותמיד אחרי חצות מתעורר, אז לא יוצא לו לישון על ימין. כשהיה משותק, אז הייתי צריך להחליף, להפוך אותו. בא הרופא, אמרתי, זר, שלא יהיה פצעי לחץ, להפוך אותו. כל פעם שהייתי הופך אותו על צד ימין, לבד הגוף שלו היה מתהפך חזרה על שמאל. עשיתי את זה עשרות פעמים, לא עשר. כל הזמן, אז מה עשינו? מצאנו פטנט חדש, להושיב אותו ולתמוך בו, וגם קצת משחות, קצת זה שלא יהיה פצעי לחץ. אז מרוב שהתרגל הגוף והיה בנוי כבר העצמות וכל הגוף בצורה כזאת ששוכבים על צד שמאל, צד ימין, אפילו כשהוא בלי הכרה, מתהפך לבד. משהו פלא, פלא פלאים. אז אומר לו המגיד מדובנה, אתה יודע מה, אני אספר לך סיפור. מה הסיפור? אמר לו, תשמע, היה איש אחד שאמר לאשתו, תשמעי, תקשיב לשכנה, אנחנו צריכים היום לעשות איזה סעודה. הרי כל דבר יש סעודת מצווה. יש כאלה כל שבוע, פעם זה יום הולדת, פעם נולדה לו תרנגולת, פעם היא הטילה שתי ביצים, אז הוא עושה סעודה. טוב, מסעודה ומסעוד עושים סעודה. טוב. יש גם, תדע, מסעודה, יש גם עיראקים, לא רק מרוקאים. אל תשביצו. קיצור, זה אמר לאשתו, יצחק כף גדולה להפוך את האוכל. עכשיו היה לה כף אחת, תפוסה עם הדגים, רוצה צריכה דג לבשר. דווקא אצל השכינה, את יכולה להשאיר לי כף, כי יש לי היום לבשל, מחר אני אחזיר לך. מה בסדר, עלה איני. בואי, מה שאת רוצה, כל הבית תרשותך. נתן לה את הכף. והפכה, מה עשה זה? ראה איזה כף זה, איזה צורה, הלך קנה בשוק, כף כזו קטנה. למחרת בא להחזיר לה את הכף, הוא לקח, אמר, אני אחזיר. חזיר עם זה כף קטנה. אמרה, לא, סליחה, אני נתתי רק כף גדולה. אמר לה, לא, היה אצלנו סעודה, נכון? מהסעודה נהיה ברכה. הכף שלך ילדה עוד כף. יו, מה אתה אומר? אומר, כן. וזה נתן לה את זה, קיבלה. יופי. והנה, אחרי חודש, שם עוד סעודה. עכשיו צריך סירים. אחר, צריך סיר גדול, 20 ליטר, לא לכל אחד יש. שכנה הזאת היה לה. למה? יש לה משפחה ברוכת ילדים, פעמים שבתות וזה, חגים, באים כולם ואוכלים. ממלאים את הסיר. לך תבקשים ממנה את הסיר הזה של שבת. לך, הסיר הסירים אשר לשלומו. וכסה ממנה, נתנה לה את הסיר. זה הלך, קנה אותו סיר, הכי פצפון שיש, שתובב בכל השוק, ושם בתוך הסיר הגדול. הסיר, זאת היא רואה, זה מקשקש, משמיע קול, מה זה? פותחת, יש סיר. אומר לה, הסיר שלנו ילד סיר. תשמע, זה ברכה יש לו. כל דבר אצלו מוליד. וואי, וואי, וואי. זה יותר מהבבות. הבבות מבטיחים, לא מקיימים. זה בלי להבטיח מקיים. טוב, עברה חצי שנה. יום אחד היה כבר מסיבת יום הולדת. יש להם בת יחידה, בת מצווה. את צריך להדליק נרות וקנים. לכי, הלך אליה, סליחה, אתם יש לכם פמותים של שבת, של שבעה קנים, ככה יפיפיים. את יכולה להשאיל לנו את זה? אומרת, כן, אבל זה מכסף. אומר לה, כן, אני אחזיר לכם. בעלה אומר לה, מהר, תני להם, תני להם, תני להם, זה יוליד. יוליד עוד מדורה.
מהר. נינו, הוא אומר בשקט, תינו, תינו, תינו. זה לקח את המנורה, מה זה? עולה היום אולי $10,000. ואולי תמצא כזה, מי יודע, תחפש בכל הזה. קח הליקופטר, תחיל להסתובב. נתן את זה. עבר יום, עבר יומיים, עבר שבוע, עבר שבועיים, אין מנורה. באה הזאת, לא יכולה, דופקת בדלת, סליחה, אולי אני שאלתי לכם מנורה, אומר, כן, ואפשר לקבל אותה חזרה? אומר, לא, אין מנורה. מה אין מנורה? המנורה מתה. אומרת, מה, השתגעתם, מנורה מתה? אמר לה, תגידי לי, סיר מוליד, כף מוליד, כמו שסיר הוליד וכף הוליד, אצלי גם המנורה היא מתה. אומר להם המגיד דובנה, זה בדיוק התורה אומרת, שמע, אל תוסיפה למצוות. אחר כך על חשבון זה יבוא אחר כך, הוא יגרע ממנו, יוריד. לכן לשמור את מצוות השם אלוהיכם. ואמר להם גם, זה פירוש הפסוק, לא תגרעו ממנו לשמור. זאת אומרת, הוא בא לגרוע כדי לשמור. תשמע, אני אלמד אותו רק כמה מצוות, והשאר לו, כדי שאת הקצת הזה, הוא יזכור וישמור. אומר, לא, תודה רבה. אל תעשה סלקציה, ואל תעשה כל מיני זה רשומים במצוות של התורה. יש לנו תרי"ג, קיבלנו אותם בהר סיני, אלה התרי"ג. אז אם כבר, רבותיי, עוד שתי מילים על, על, הש, על יש לנו הפרשה גם שמה ישראל, אבל זה בלי נדר באיזו הזדמנות. עכשיו אנחנו בעשרת הדיברות. עשרת הדיברות, הרמב"ן נחמני שואל, יש הרבה שינויים בין עשרת הדיברות שכתובות כאן לעשרת הדיברות שכתובות בפרשת יתרו. למשל, בהתחלה אפילו, לא תשתחווה להם ולא תעובדים, כי אנו כי אמר לך אל קנה פוקד עבוד מעבוד מאוד. אחרי זה, במקום זכור את יום השבת, שמור את יום השבת לקדשו. ששת ימים תעבוד, ביום השביעי, ומעריך פה. לא תעשה כל מלאכה, תאו בנך ובתך ועבדך ואמתך ושורך וחמורך וכל בהמתך וגרך אשר בשעריך למען ינוח. כל זה, יש פה תוספות שאין בפרשת יתרו. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, עוד פסוק. אחר כך, ולא תרצח, כתוב, ולא תנאף. מה זה עבב? ולא תגנוב, ולא תענה ברעך את שב, ולא תחמוד אשת רעך, ולא תתאווה. מה זה עבבים האלה? אז כל זה הוסיף. סליחה, אז מה היה בתורה? גמרא שאלה את השאלה הזאת, תרצה, ששניהם היו בלוחות ראשונות. שמור וזכור בדיבור אחד נאמרו. מעשו בגמרא כתוב זכור ושמור. רבי שלמה אלקבץ, עליו השלום, כדי לעשות שין בהתחלה של שלמה, אז בפיוט הוא כתב שמור וזכור בדיבור אחד. למה? שיש שין של שלמה. אחר כך, לקראת שבת לכו ונלך, שם את השם שלו, עליו השלום, זכותו תעמוד לנו. אז הוא... אבל בגמרא כתוב זכור ושמור. למה זכור היה בהתחלה ושמור? מה זה? רבי חיים בן עטר מבאר ביאור נפלא. זכור זה ביום, זה זכר. יום זה דומיננטי, ביום עובדים. בלילה אישה מכינה לך אוכל. זהו. אז זה האישה, הנקבה. בנקבה צריכה שמירה. בנות. הרי מי שנולד נולד לו בת, אומרים לו שיהיה לך אור בבית כל הזמן. מה האור? למה היא הולכת, מתי חוזרת, הוא לא יודע, חכה, מחכה, האור דולק, הוא רוצה לישון, אבל האור דולק עד 10, 11, 2, בלילה. מה קרה? לא, אני לא שמתי לב איך שזה, והיה מעניין, היה זה, הייתה הרצאה יפה, הרי זה איזה הרצאה יפה? עוד 3 שעות בחוץ עם פטפטת. אני ליד הבית שלי יש בית ספר של חרדים. יש שם לפעמים הם עושים כנס והרצאות. הרצאות, הם לא באים של ההרצאה. מי מעניין אותה ההרצאה? הם סורגות בהרצאה. אחרי ההרצאה, אתה בא הביתה, אני בא ב-12, לפעמים אני יוצא, מגיע ב-2,
ואותם עומדות ברחוב מפטפטות. והבעלים שלהם כמו עבדים, ככה זה אצל האירופים. האוטו חונה, והוא מחכה, הוא מדבר מילה, נרדם באוטו. עד שאשתו תועיל בטובה לבוא, והוא יאסוף אותה הביתה. הבנת? זה ככה זה. במקום שהגבר ישתות, האישה שולטת. זהו, תפך העולם, נהפוך. אז אם כן, הוא אומר, זה בלילה, היא צריכה שמירה. ביום זה זכר, זוכר. האישה גם שוכחת הרבה דברים. תראה, כל הטובות, תקנה לה את כל התכשיטים שבעולם, כל השמלות. פתאום, אם פגעת בה, או חשבה שפגעת בה, וואו, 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 מה אתה עושה? לא כולם, חס ושלום. אנשים של פה, תדעו, הם צדיקות. אני לא מדבר עליהם, אני מדבר על אנשים שם, אתם יודעים איפה. אלה השם ישמור. אין. כל התכשיטים, כל השמלות, כל מה שקנית, כאילו לא היה ולא נברא. אתה מבין? עבדת לחינם. אז ככה, הכל בשביל רגע אחד. אז זה הסדר, זה הסדר, זה העולם, ככה זה העולם. השמיים הוואבים. שאלתי אותך. מים הוואבים. אז הוא אומר ככה, קודם כל הזוהר, אני אקדים דברי הזוהר. הזוהר אומר שקורא, קורא את התורה, איך הוא מנגן? לא תרצח. למה? תגיד לא תרצח. למה לא? כאילו פסיק תרצח. ולא תנאף. ולא תגנוב. אומר אלא, אומר רבי שמעון, עלו השלום. לפעמים אתה צריך לרצוח, רוצח, תרצח אותו. אחרת לא היינו הורגים אף פעם. בדין לא היו הורגים אף אחד. את אייכמן לא היו תולים אותו. ואת ברגותי השאירו, מה אני אעשה להם? אחרי זה, עוד דבר, אם אתה רואה מישהו רודף אחרי השני להורגו, מצווה אומרת הגמרא להציל את הנרדף בדמו של הרודף. אתה רוצה? אומר לא. ברגע שהוא רודף אחרי מישהו עם סכין או עם אקדח, הוא יתיר את דמו, ומותר לי להרוג אותו. זה הלכה. אז אחרי אמר, לא. לפעמים כן תרצח, הרבה לא תנאף, מה לא תנאף? אלא, אשת אחיו אסור עליו מהתורה, דאורייתא. אבל אם אחיו מת לא עלינו בלי בנים, צריך לייבם אותה. זה נקרא נואף, כאילו חס ושלום. לא, ולא תנאף, גם ממשיך הזוהר ואומר, היה הרבה אנשים, אם לא היה כתוב ככה, היו אומרים, לא רוצה להתחתן. זה נקרא נעוף. אבל לא, יש פעמים, אתה חייב, צריך להביא בנים. אסור להיות בלי אישה. אחר כך, ולא תגנוב. מה זה ולא תגנוב? איזה ביאור בזוהר. נשקתי אותו. היום פתחתי עוד פעם כדי להיות בטוח בפרשת יתרו. נשקתי אותו. מה הוא אומר? ולא תגנוב. התדמיד מותר לו לגנוב את דעת רבו. אני יודע את התשובה. אבל אני רוצה לשמוע עוד איזה ביאור, עוד איזה דבר. אני שואל את הרב, כאילו אני לא יודע, ואני שואל אותו, והוא, אז אני גונב את דעתו. זה מותר. בשביל לדעת עוד תורה, אז צריך לפעמים לחוץ על הכפתורים. זה לא... לא, לפעמים האלימות ככה רדוד, אז זה ממשיך לזרום. לא. תעשה שיהיה קושיה. ואז זה מותר. אומר אותו דבר, הדיין, באים אליו בדין. הוא משקר, אתה יודע שהוא משקר. אז לא כמו השופטים, הפסיכים, שהם לא יושבים ככה על ממנוחות, העיקר שהם גלימה שחורה, ויושבים בקורסה ככה גבוהה, וזה אחר כותבים את הפסק דין. לא, אתה צריך שהצדק ייראה. אתה רואה מולך שקרן, אתה השופט, אתה הדיין, תרמה אותו. תגנוב את דעתו, תספר לו משהו אחר, כדי שהוא יודע בעצמו. איך היה מעשה עם רבי אברהם אנטבי. סליחה, אני גוזר לכם את הזמן, אבל זה חשוב מאוד. יום אחד, היה איזה גוי אחד עם מח שמו וזכר זכרו, וזכר אמו ואם אמו. זה הכלב הזה, והחליט לנסוע למכה. טוב, עכשיו יש לו מלאן כסף. אצל מי ישים את הכסף? לא מאמין, לא באישה א', לא באישה ב', לא באישה ג', לא באישה ד',
לא בבנים שלו, לא באף אחד. יש לו שכן יהודי, אמר לו, תשמע, אני צריך לנסוע, אני בדי אספר לדעדה, אזור, זה נקרא זיירה, עושה זיירה, הולך לסעודיה שמה, ואז חודש, חודשיים, אחרי זה אני חוזר, שם אצלך את הכסף שלי, כל הזה, הזהב, תשמור עליהם, נשק אותו, מה לא, על העין או על הרסי. אמר, זה היהודי, מה שמו, זה הגוי, הלך זה, אני אגנוב לו את הכסף. גנב את הכסף, החביא אותו אצלו. טוב, חזר הגוי, אהלן, מה סלמה, כולם אומרים לו, שלום, שלום, בא ליהודי, הוא אמר לו, אם לא אכפת לך, תביא לי כעת את הכסף. ואיזה כסף? מה אתה מדבר? אמר לו, שמע, הייתי בזיירה, הייתי בזה, הייתי ככה, ונתתי לך, ופה היה, ואמרת לך, השם עדי, חלמת חלום, אתה כנראה היית שם, שתית משהו, או ראית גמלים, ראית זה, בדל פוק רק, התחלף לך מוח, שמת מוח של איזה, אני יודע, מה של איזה ערבי משם, וחלמת חלום. לא, אני מדבר איתך שחיח, אני לא צוחק איתך. אמר, גם אני מדבר איתך רציני, מה אתה? קיצור, ויכוחים, ויכוחים, התעצבן, השתגע. ידיד נפש שלו, חבר שלו, שכן שלו, עשרות שנים. יצא משם, אבל וחפוי רוס. פגשו אותו חבריו, מה יש לך? לא רוצה להגיד. אחרי כמה שעות לא יכול לסבול, דאגה ולוי איש שסיחנה. אז סיפר לאיזה חבר, אמר לו, חבר, תשמע, רק הרב של היהודים יציל אותך ממנו. אמר לו, מה פתאום? זה יהודי עם יהודי. אמר לו, לא, זה לא כמו אצלם הערבים, מחשמם, שאחד מחפה על השני. הרב של היהודים פוסק אמת וצדק. אמר לו, בסדר. הלך לב, אמר לו, תשמע, אני בדי, תמשי מהעין חכם, תבוא איתי לרב. אמר לו, כן, על העין הוא על הרסי, תסלם. אמר, מתי? מתי שאתה רוצה? הוא אומר, אפשר מחר בבוקר? כן. הלך לרב, אמר לו, יש לי דין תורה עם השכן. אפשר? אמר, כן, תבואו. באו. אמר הגוי את כל הסיפור שלו. לא יודע, אמר שקר, מדבר שטויות, חלם חלום. והרב הבין שיש פה אמת. אמר לו, תשמע, אמר לגוי, אני לא מבין אותך, אתה נותן פיקדון, אתה לא שם עדים. אמר, לא האמנתי באף אחד. פחדתי שאחר כך יבואו, יגנבו אותי. אני יודע שהם גונבים. אז מה עשית? מי העדים שלך? אמר לו, העדים שלי זה השמיים, ואני לקחתי אותו מחוץ לעיר, יש שם עץ. מתחת העץ, נחלה. נחלה זה, יש אומרים שזה ברוש, יש אומרים לא, זה דקל. נחלה. כן. יש פתגם, איך הוא אומר? טולו, טול, נחלה. הוא עק לא עק לסחלה. הוא גבוה כמו דקל, אבל השכל שלו של צירעה. יש להם פעמים ככה. זה היהודים המציאו, לא הם. הם לא יודעים להמציא כלום. בקיצור, אמר, לא כך. טוב. זה... אמר לו הרב לגוי, אתה יכול להביא לי חתיכה מהעץ? אמר, בטח, על האמרי, על העין או על הרסי. אמר לו, יאללה, אני מחכה לך פה בבית דין. זה הלך. הלך, אמר, עד שאני אחתוך מהעץ, אני אוציא את כל העץ. התחיל לחפור, לחפור, לחפור. עבר שעה, שעתיים, שלוש. הרב עשה, קורא ליהודי, אומר לו, תגיד לי, זה איפה הלך? אז היהודי נכשל בלשונו. אמר לרב, הרב, זה רחוק. זה ייקח זמן עד שהוא יגיע. זה לא פה, אתה חושב שזה העץ פה בחצר או בסוף השדרה, בשדרת רוטשילד? לא, זה מחוץ לעיר. אמר לו, אה? זאת אומרת, זה היה? אמר לו, לא, זה לא היה. אמר לו, אתה עכשיו אמרת, בוא תשב פה. תחיל להסביר לו מה זה גזל. ומה זה לגנוב מגוי? הרבה נוערי כותב משגונה מגוי, גורם שהשר של אותו גוי הולך גונב מהשכינה הקדושה. זה יותר חמור מגונב מישראל.
לבלף את הגוי או לצחוק עליו, למשל, תיתן לו איזה מטבע או שטר, והוא יחזיר לך עודף, הוא לא יודע את המספר, פיקמן, תגיד לו, ג'יפ, ג'יפ, כמה, כמה שאתה צריך, תביא. תביא לך, תגיד לו, זהו, אתה יכול לקחת. טעות הגוי מותרת, אבל גזל הגוי אסור. זה, והנה, נתן לו הרב מוסר, אמר לו, תשמע, אתה עכשיו, אני רואה שעדיין אתה לא נכנע, אבל שידע, הוא יעשה עליו נידוי. ולא כדאי לך, ולטובתך, תחזיר. כסף שלו, זה, אין בזה ברכה. אמר הרב, טוב, חטאתי, עביתי, פשעתי, אמר לך, תביא את הכסף. הלך יביא, שם את זה, הרב במגירה שלו. היה ככה משהו רציני. והנה, הגיע הגוי, הכבישים סגורים, מעץ, הרמזורים התקלקלו, כל העגלונים עצרו, הוא גורר עם איזה 10 פרדות את כל העץ, הביא את זה עד שער בית הדין, ואיזה רעש, הרב יוצא, מה קרה? עכשיו אם היה פה רשות הטבע והגנים, וואו וואו וואו, איזה כנס היה מקבל. אמר לו הרב, הבאתי את העץ, הנה העץ שהעיד. אמר, לא צריך, לך תחזיר את העץ, הנה הכסף. תשאיר אותו, כסף נתן לו. זה אמר, ולא תגנוב, מותר לי לגנוב דעת של מישהו, שאני יודע שהוא רמאי, כי אם נבר, תתבר. אם עיקש, תתפל. זה הסוד. עכשיו, מה זה הוווים? אומר, יש פה 4 וווים. ולא תנאף, ולא תגנוב, ולא תענה. ולא תחמוד. ולא תתאווה זה תוספת. אז כמה? 4 ווים. כמה זה 4? כל וו 6, נכון? 4 כפול 6. 24. זה 24 ספרי התנ"ך. תיזהר לא לעבור על השם מזכה אותנו. לקיים את כל התורה. תורה הנביאים וכתובים. ונעשה רצונו כרצונו. ונעבוד אותו בלבב שלם. תהיו בריאים ומוצלחים. תמיד. אמן.